סוחים דף צדי ג' שורה שישית מלמעלה. תונו רבונו, אלו שעושים את השני, את הפסח השני, הזווים והזוות, המצורעים והמצורעות, ונידות ובועלי נידות שהם גם טמאים, והיולדות, השויגגים והנוסים והמזידים וטומא ושויו בדרך רחויקו, כל אלה שהיו בפסח הראשון ולא עשו, אם בפסח השני הם נתארו, יעשו. אם כן, לא מונה מר תומה בפסוק שאתה אמר, מה פרוש לא מונה מר? התורה צריכה לחדש, דיבוי למעבד בראשון לא ישפקין אלה, שלא ניתן לו לעשות בראשון. אלא אם כן לא מונה מר בדרך רחויקו, לפה יתרו מן הקורס, שמה? שמי שהיה תומה בדרך רחויקו ולא עשה פטור מקורס, אבל מי שהיה מזיד חייב קורס. וכמן דאומר הורצו. מה פירוש? כתוב כאן מפורש שמי שהיה בדרך רחויקו יכול היה לשלוח שליח, ואז זה היה בסדר, בכל אופן קורס לא יהיה לו, אז זה יכול להסתדר רק עם רב נחמן שאמר הורצו. למעלה ברשי יש הגעה למה כשרב נחמן אומר מינו אמינו לו, לא הביא הוכחה מזה שהמשנה שואלת לא מונה מהתומה שבדרך רחויקו. מזה עצמו מוכח שאם הוא זרק, הורצו. ולכן נאמר שבכל אופן, אם הוא לא זרק, אם הוא לא שלח שליח, אין לו קורס. טוב. שואלת הגמרא, אישו בשני ממחייבו? כתוב כאן מצורעות, נידות, יולדות. ואותניה, יכול לא יהוא עושין את השני, אלא תמי נפש, ושהיה בדרך רחויקו, זווין, ומצורעין, ובעלי נידות, מניין שגם הם, כי בפסוק כתוב רק תמי נפש, ושהיה בדרך רחוקה, תלמוד לומר, איש, איש, כל סוגי האנשים שלא עשו בפסח הקודם. אז פה משמע שרק גברים לא מוזכרים פה נשים. לא יקש יהו רב יויסי, לפי רב יויסי הפסח השני לנשים זה חובה. או הברייתא השנייה רב יהודה ורב שמעון, שלפי רב יהודה הפסח השני רשות ולפי רב שמעון אפילו לא רשות. תנו רבונו, חייב קורס על הראשון וחייב קורס על השני, דברי רבי. מה הכוונה? לא שחייבים פעמיים קורס, זה ודאי שאין דבר כזה, כך אומר רשי. אלא הכוונה, אם היה מזיד בראשון או שוגג ושוגג בשני, או להפך, שוגג בראשון ומזיד בשני, על אחד מהשניים חייב קורס. רב נוסן אומר לו, חייב קורס על הראשון, אבל בשני הוא פטור, פטור על השני, אפילו אם יהיה במזיד. רב חנניה בן עקביא אומר, אף על הראשון אינו חייב קורס, אלא אם כן לא עשה את השני. והדרשות שלהם כבר הגמרא תבאר ותרחיב. ורבי ורב נוסן כאן שחולקים, שרבי אומר קורס על זה ועל זה, ורב נוסן אומר רק על הראשון, הם הולכים לשיטתם, אז זו לטעמה יהודתניה. גר שנתגייר בין שני פסחים, וכן קטן שיגדיל בין שני פסחים, חייב לעשות פסח שני דברי רבי, כי הוא סובר שזה חיוב בפני עצמו, ואם לא יהיה חייב קורס. רב נוסן אומר, כל שזקוק לראשון זקוק לשני, כל שאין זקוק לראשון אין זקוק לשני. ומה יקום מפלגה? רבי סבר שני רגל בפני עצמו, אז עכשיו מתחייבים בו. רב נוסן סבר שני תשלומין דראשון הוא, תיקון לראשון לא מתקין לי, זה משלים את הראשון. מי שלא עשה בראשון יכול לעשות בשני, אבל מי שעל הראשון חייב קורס, אפילו שיעשה את השני, זה לא ימחוק לו את הקורס, זה לא מתקן לו את הקורס, זה רק נותן לו אופציה לעשות פסח. רב חנניה בן עקביא סבר, זה שאמר שאם את השני הוא עשה, אז אפילו שאת הראשון הוא לא עשה במזיד, לא יהיה לו קורס. סבר שני זה לא רק תשלומין, אלא זה תקנתי בראשונו. טוב, שלושתם מיקרו איכו דורשו, שלושתם למדו מפוסוק, מאותו מקרא, את השיטה שלהם. כתוב בפסוק ככה, והאיש אשר הוא טהור הוא בדרך לא היה וחדל לעשות את הפסח,
נקריא קודם כל את כל הפסוק. ואיש אשר הוא טהור ובדרך לא היה, ונחדע לעשות את הפסח. לא היה לו מפריע. ונחתה הנפש ההיא. ממשיך הפסוק ואומר, כי את קורבן השם לא יקריב במועדו, חטאו יישא האיש ההוא. מה זה קורבן השם לא יקריב במועדו? זה קורבן חדש. ומה זה חטאו יישא? מה זה יישא? אז זה הולכים לדרוש. רבי סבר, וחדה לעשות את הפסח ונחרטה. זה לא עבד בראשון. מי שלא עשה פסח ראשון, יש לו קרת. אחר כך ממשיכה התורה ואומרת, כי את קורבן השם לא יקריב במועדו, מה זה? הנה עוד ציור. כי משמש בארבע לשונות. לפעמים הוא משמש אי, לפעמים דילמה, לפעמים אלה, לפעמים דהו. כאן זה בא להגיד אי. אם את קורבן השם הוא לא יקריב במועדו, איזה קורבן השם? פסח שני, חטאו יישא האיש ההוא. מה זה חטאו יישא? גם קורס. וממייך שחטאו יישא קורס הוא? קוסובה, מגד איפיינו מברך השם. ובמגדף כתוב, ונחטא הנפש ההיא. ובמברך השם כתוב, ונשא חטאו. אז כמו שמברך השם כתוב נשא וזה קורס, כך כאן, חטאו יישא זה קורס. וגמר, היי חטאו, דאוכם מחטאו דאוסו, מה להלן, קורס אפקנה מקורס. זה הדרשה של רבי. ורב נוסן סבר, וחדה לעשות את הפסח ונחרטה. על מה? על פסח ראשון. וממשיכה התורה ואומרת, כי קורבן השם לא יקריב במועדו. זה לא הולך לדבר על פסח שני. דהי כי לשון דהו, כי הרי ואוכי קומח המונה, דהרי דהו קורבן השם לא יקריב במועדו. איזה מועדו? בפסח ראשון? אז בכלל לא כתוב שפסח שני יש קורס. עכשיו מה הוא עושה עם הפסוק חטאו יישא, מה יביד לי? כוסוב המגדף שכתוב בו קורס, לאו היינו מברך את השם. אז מי אמר שמברך את השם? מה זה מברך? מזמר ומשורר לעבודה זרה שגם הוא יש לו קורס. הוא גמר מיוחה. וגמר אי חטאו דאוסום שכתוב במברך את השם. מאי חטאו דאוכה, מה אוכה קרת? על מה? על פסח ראשון? אפוסום קרת. נמצא שאין לפסח שני שום קורס. רב חנין לבן הקו יסבה. וחדה לעשות את הפסח ונחרטה. מה פסח ראשון? כי קורבן השם לא יקריב במועדו בשני. ומה כוונה כאן? ואז מה הפירוש? אם הוא לא יקריב את קורבן פסח שני, אז יהיה לו קרת על הראשון. אבל אם הוא יתקן ויעשה פסח שני, זה יתקן לו את הקורס של הראשון. ואיך איתו יישא מה יביד לי? כדי אמורון ללמד, מברך, כמו שהסברנו ברב נוסן. הלכך. הזיד בזה ובזה דברי הכל חייב, שגג בזה ובזה דברי הכל פטור, הזיד בראשון ושגג בשני. לרב ולרב נוסן שהעיקר זה הראשון מחייבה, רב חני לבן עקביה פטור. למה? כי כיוון שבשני הוא שגג, אז לא נגמר הקורס של הראשון. שגג בראשון והזיד בשני, לרבי חייב, כי גם על השני חייב קורס. לרב נוסן ולרב חנה לבן עקביה פטור, כיוון שעל השני לבד אין קורס. איזו היא דרך רחוקה מן המודיעים ולחוץ. מודיעים זה שם עיר, וכמידתה לכל רוח דברי רבי עקיבא. כמו המרחק ממודיעין לירושלים, כך לכל צד מירושלים. אבל עזר אומר, מסקופת העזרה ולחוץ זה נקרא דרך רחוקה. אמר לי רבי יוסי, לפיכך נקוד על ה' שכתוב דרך רחוקה, על ה' יש נקודה. זה בא לומר, לא מפני שרחוק ודאי, לא כי פשוט הוא ירחוק, אלא מסקופת הזרה ולחוץ כבר חייב. כי כל מקום שיש נקודה על עוד, זה כאילו בא לומר, תמחוק את המילה הזאת, היא לאו דווקא. אומרו למין המודיעים לירושלים 15 מילים. אז אומרים שלירושלים זה לאו דווקא, אלא צריך לומר להזרה. למה? מאיפה הוא יודע? סבר לו כי עוד אומר רבי בבחון אמר רבי יוחנן, כמה מהלך אדם ביום? 10 פרסאות. בכל פרסה יש 4 מיל. זאת אומרת 40 מיל. מעלות השחר ועד הנצח המה, הוא עולה 5 מילים.
ואותו לרע משקיעת החמה ועד צאת הכוכבים, חמשת מילים. אז תעשה 40 פחות 10, פשו להו 30 מיל. תעשה בחצי יום כמה? 15 מצפרה לפלגי דיומה ו-15 מפלגי דיומה לאורטה. אותו דבר כאן. זמן השחיטה של הפסח זה מחצות היום עד שקיעת החמה. אם בכל הזמן הזה הוא לא יספיק להגיע, זה נקרא דרך רחוקה. אז על כוחנו שזה 15 מיל. אולי לשיטתו, אולי לתעמי לומר, אולי איזה הוא דרך רחוקה, כל שאין יכול להספיק ולהיכנס בשעת שחיטה. לכן 15 מיל. אמר מר, מעלות השחר עד הנצח המה, חמשת מילים, מינו לא נפת יודע. דכתיב אצל לוט, כתוב, כמו השחר עלה, כשהגיע לוט השחר, ויעיצו המלאכים בלוט למור והתחילו להוציא אותו. וכתיב, השמש יצא לארץ בנצח המה, ולוט בת צוערו. זאת אומרת שהוא הלך את הדרך הזאת מהעלות עד הנץ. ואומר רב חנינא, לדידי חזיל יהו אתרא ואבי, חמישה מילים. אז יודעים שמהעלות עד הנץ זה חמש מיל. טוב, גופי אמרו, איזה הוא דרך רחוקה, מה הכוונה? שהוא היה במקום כזה שאין יכול להיכנס בשעת שחיטה. הרב יהודה אמר, לא, צריך להיות יותר רחוק. כל שאין יכול להיכנס בשעת אכילה, שהוא לא יכול להגיע עד הבוקר, מדורייתא אכילת הפסח זה כל הלילה. אומר לי רבי לאולה, לדידוך קשיה ולרב יהודה קשיה. שניכם פה נחלקתם עם שעת שחיטה או שעת אכילה. היה לכם עוד מחלוקת. אתם גם כן נחלקתם עם שוחטים על תמי שרץ או אין שוחטים על תמי שרץ. לדידוך קשיה, דאמרת כל שאין יכול להיכנס בשעת שחיטה הוא נקרא דרך רחוקה. והרי תמי שרץ זה אין יכול להיכנס בשעת שחיטה, כי עד שלא הריב השמש הוא תמה, וכאמרת שוחטים וזרוקים על תמי שרץ. משמש העיקר זה זמן אכילה. ולרב יהודה קשיה דאמר כל שאין יכול להיכנס בשעת אכילה, והתמי שרץ זה יכול להיכנס בשעת אכילה, אז הוא כבר יהיה טהור, וכאמר אין שוחטים וזרוקים על תמי שרץ. משמע שעיקר מה שקובע זה זמן השחיטה. אמר לי, לא לדידי קשיה ולא לרב יהודה קשיה, לדידי לא קשיה. דרך רחוקה לטהור. לאדם טהור אמרנו, אם אתה יכול לבוא, אם אתה לא יכול לבוא בזמן שחיטה, אז אתה נקרא דרך רחוקה. אבל אין דרך רחוקה לטמא. אדם טמא, אפילו שכרגע הוא לא יכול להיות, להיכנס לעזורו ולשחוט את הפסח, הוא לא נקרא דרך רחוקה. לרב יהודה לוקשיה, תמי שרץ, שהוא מחשיב אותו, שלא שוחטים עליו, למה? רחמון הדחיה. התורה אמרה, אפילו שהוא ראוי יהיה לערב, אבל כרגע, בזמן השחיטה, הוא לא מתאים. דכתיב איש איש, כי יהיה תמל הנפש, מלא עסקינן. לפי רב יהודה שמדובר שחל שביעי שלו להיות בערב הפסח, ואפילו איך אמר רחמון אליתכה? טוב, תונו רבון. היה עומד חוץ למודיעים, ויכול להספיק להגיע בסוסי, להיכנס בסוסים ובפרדים, ולא עשה את זה. יכול להיה חייב. תמוד לומר הוא בדרך לא היה, ועלה היה בדרך, אז לכן הוא פטור. היה עומד לפנים מן המודיעים, לא רחוק, ואין יכול להיכנס בפני גמלים וקרונות המעכבות אותו. אז רשי אומר שהוא היה מביא את בניו ובני ביתו אמו על העגלות האלה, והוא לא מצליח להתקדם, היה פקק. יכול לא יהיה חייב. תמוד לומר הוא בדרך לא היה, והרי לא היה בדרך, היה צריך לדאוג ולהתאגן לבוא בזמן. עד כאן דף צדיק ג'.